חזירים בני חזירות, השוטרים הפליצות מירושלים שכותבים עם שגיאות כתיב בשפת האם שלהם, להשמיד, לגרוס, לא להכניס לתיק חקירה, יש להוציא ממנו תגובות קשות וחריפות על מנת להציג מראה קשה ככל האפשר. עוד הפליצות בני פליצות האלה ממשיכים ומענים אותי גם עכשיו, 5:59 בבוקר יום שלישי, 21 במרץ שנת 2023, עם דקירות בבוענים של הרגליים, שתי הבוענים של הרגליים, ברגל האמצעית של רגל ימין, באצבע האמצעית, בשתי הברכיים, בפי הטבעת, בגב, בצד ימין למעלה. פה בגרוגר אתם מנפחים לאיזה ג'ולה הפליץ את החזירים האלה, באצבע האמצעית, באגודל הימנית, ופה, בדבר הזה, הם עושים לי פה איזה גירויים עם איזה משהו, הפליצות החזירים, בני חזירות האלה, העכברים השורגים, בהמשך לכל מה שסיפרתי, וכל חצי שעה אני אעשה תיעוד, כשבמקביל אני מעלה סרטונים מתקופות יותר קודמות, שנמצאים בכרטיס זיכרון. כשאני מסיים עם הכרטיס זיכרון, יש לי פה עוד שתי כוננים קשיחים, אחד 500 ג'יג'ה ואחד 250 ג'יג'ה, ופה עוד 500 ג'יג'ה. הכל אני רוצה לענות, הכל, הכל, כל מה שהם עשו לי, וחוץ מזה יש עוד. אז כל חצי שעה אני אעשה עדכון, הפליצות החזירים, הקקות האלה, בהמשך לכל מה שסיפרתי.